זוכרת את האיש שדיברתי איתך עליה? כן, אני מאוד אוהבת אותה. באמת? כן, מה, ממש? היא מוצאת חן בעיניי. וואו. אבל מה שאתה מרגיש בין שלנו, אוקיי, אז אני אעשה את זה. מה אתה אוהב בה? איך היא מוציאה לי את הלשון, אני קורא לה מיילי סיירוס. כן היא תתאפס אבל לא תשנה את הסטטוס. כל מקום מדברים עליה כמו קורונה ויירוס. בילבורד, תנאי פלוס, וואלה. איך שהיא צועקת בגבוהים אני קורא לה אריאנה. כן אני קריש אבל מצאתי לי פיראנה. לא רואה בעין שתלך לאופטיקנה. יהנה מונטנה. יש לה ביג פט ג'ורה, אני ביג ביג מן. זאת תיבת פנדורה, אני ביג ביג פן. היא ביקשה מנורה אז אני תיקן. משבץ את הרולי, יש לי ביג ביג בן. נשבעת סופרסטארית, אני אוהב שיקת את בעל הבית. נשבר הלב, נשבעת סופרסטארית, אני אוהב נפתח בקבוק קמפרי ונרטב. איך שהיא לוחשת במיטה אני קורא לה בילי אייליש. לא מוזג למים היא שותה רק אייריש. יודעת בעל פה אני סטאט לא סתמיש. ביטשן סטייליש וואלה. איך שהיא מאנטזת והיא זזה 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 אני קורא לה קרדי בי. יש לה DNA של מזרחית ו-R&B. יש מצב הפכה היום לאהובת ליבי. או שזה הביט. יש לי ביג ביג פרובלם להיות אונלי פרנדס. יש לה ביג ביג בודי אין לה אונלי פרנדס. יש לה ביג כחול וגם מיליון DM. כל ה-for you שלי זה היא שוברת טרנדס. נשבעת סופרסטארית, אני אוהב שיקת את בעל הבית. נשבר הלב, נשבעת סופרסטארית, אני אוהב נפתח